שלום הדס. עד לפני מספר שבועות עם פרישתה של זהבה גלאון מהכנסת, את היית חברת הכנסת האחרונה ברשימה של מרץ. זו לא קפיצה גדולה מדי? אני חושבת שבדיוק להפך. אני חושבת שמרץ והשמאל הישראלי ומדינת ישראל נמצאים כולם ברגע שצריך בו התחלה חדשה. אני מצד אחד נמצא פה מספיק זמן כדי לדעת גם איך הדברים עובדים וגם מה מרץ מסוגלת ומה הפוטנציאל שלנו, והוא אדיר. ומצד שני לא מספיק זמן כדי להתרגל ככה, את יודעת, לדכדוך ולייאוש שקצת אופף אותנו בשנים האחרונות. אני חושבת שיש לנו פוטנציאל יוצא דופן. אני חושבת שאנחנו קצת שקענו לאיזושהי סטגנציה שהפכה אותנו ללא רלוונטיים ואולי קצת משעממים. ומה שאנחנו צריכים כדי להפיח בזה רוח חדשה של תקווה ולהאיר את כל המחנה הזה, זו פשוט הנהגה חדשה. אנחנו לא יכולים להמשיך בקרבות די אותו דבר שהיינו בהם בשנים האחרונות. ופשוט צריך לצאת מכאן לדרך חדשה, ואני מאמינה שאני אביא את מרץ לעשרה מנדטים, כי זה הפוטנציאל האמיתי שלנו. ויש ציבור באמת אדיר, שמסתכל עלינו עם מצד אחד מחכה לאופטימיות ולא רוצה לשקוע לייאוש. ומה שהוא צריך זה קריאת כיוון לדרך חדשה ולהנהגה חדשה. יחד איתך ארבעה מתמודדים לראשות המפלגה, זהבה גלאון ואילן גילאון, שני יריבים ותיקים בפריימריז של מרץ, אבי דבוש ואת. זה לא קצת צפוף למפלגה הכי קטנה בכנסת שבבחירות האחרונות כמעט ומצאה את עצמה בחוץ? תראי, אני חושבת שגם זהבה גלאון, יושבת ראש המפלגה הנוכחית, שתי קדנציות, וגם אילן גילאון, שניהם גם חברים אישיים, באמת אהובים וטובים שלי, וגם מנהיגים מעוררי השראה ורבי זכויות לאורך באמת שנים ארוכות בשמאל. אם מרץ רוצה להגיע ממצב שכמו שאת אומרת, היא היום המפלגה הכי קטנה בכנסת, וכל בחירות מתחננת על חייה עם 4-5 מנדטים, למצב שהיא תגיע לאותם 10 מנדטים שאני מאמינה שהם מינימום הפוטנציאל שלנו, היא זקוקה להנהגה חדשה, והנהגה שהיא מצד אחד מספיק מסוגלת לשאת על כתפיה את המפלגה, ומצד שני מספיק חדשה כדי להוביל אותה לדרך חדשה. אני מאמינה בעצמי, אני מאמינה בדור שלי, אני מאמינה שהמנהיגות הזאת תבוא ממני ביחד עם עוד המון המון אנשים, מנהיגים ואנשים צעירים שהצטרפו. אני קוראת לכולם להצטרף, יש לנו עכשיו תקופת הצטרפות משמעותית שבה אנשים יוכלו להתפקד למרץ, להצטרף אליה ולהצביע בבחירות האלה. ואנחנו ביחד נצעיד את המפלגה לדרך חדשה ונביא אותה למצב כזה שיהיו חייבים לספור אותנו ושכבר לא נהיה המפלגה הכי קטנה בכנסת. כן, אבל זה כבר כמה מערכות בחירות אחרונות שנדמה שהשמאל לא באמת יכול להוביל את המדינה, ואולי זה לא בגלל שהוא לא מציג מועמדים לא מספיק טובים, אלא פשוט בגלל שהעם זז ימינה, שהפתרונות שמציע השמאל פחות אטרקטיביים. כאילו השמאל נתקע באמצע שנות ה-90 ולא התעדכן באינטיפאדה שעברנו, במלחמות, באפס שיתוף פעולה של הפלסטינים, גם כשכבר היו שיחות. יכול להיות שמרץ צריכה להתקן את עצמה, ואולי לא רק להניף את הדגל המדיני, אלא את הצד החברתי שהלך לאיבוד בפוליטיקה הנוכחית. תראי, מה שאת אומרת עכשיו, זאת בדיוק הסיבה שאני מתמודדת. אני חושבת שאנחנו קצת שכנענו את עצמנו במה שסיפרו לנו עלינו. שכנענו את עצמנו שאנחנו מיעוט ושאנחנו חלשים ושהעם הלך ימינה. אני מכירה את הציבור שלנו ואני יודעת שזה ציבור הרבה הרבה יותר גדול מאותם 4-5 מנדטים שאנחנו מתמודדים עליהם כל בחירות. 60% מהציבור תומך במדינה פלסטינית וזה היום, לא בשנות ה-90. 73% מהציבור תומך בתחבורה ציבורית בשבת, מאבק שלנו שעדיין לא הרבה גם הצטרפו אליו, אבל לא עדיין לא קונצנזוס בפוליטיקה, אבל קונצנזוס רחב מאוד בציבור הישראלי. יש לנו פוטנציאל לתמיכה משמעותית, ואנשים מסתכלים ושואלים, מי מסוגל, מי יכול להרים את זה מהמקום שאנחנו נמצאים עכשיו, שהוא מקום קצת עייף, קצת משעמם וקצת לא רלוונטי, אל מקום שיהיה סוחף ומלהיב, ויחזיר את מרץ להיות אותה מפלגת סטארט-אפ שהיא תמיד הייתה, מפלגה שמניעה את כל המערכת הפוליטית הישראלית, בטח את מחנה השמאל מרכז. הציבור הזה שם, אנחנו מכירים אותו. העמדות שלנו שם, אנחנו יודעים, מכירים אותם ויודעים שהן צודקות. השאלה איך אפשר לעשות את זה, איך אפשר להגיע מאותם 4-5 מנדטים שזה דשדוש, אל 10 מנדטים שזה פריצה דרך והובלה. ואני מאמינה שהדבר הזה תמון ברוח חדשה, מנהיגות חדשה ודרך חדשה. כן, טוב, זאת שאלת מיליון הדולר, מה הדרך החדשה? נכון, אנחנו נענה עליה ב-22 במרץ. כן, טוב, יש משמעות מבחינתך לשינוי האחרון שמנהיגה מרץ בבחירות לפריימריז, כעת כל חברי התנועה שהתפקדו עד אמצע החודש הבא יוכלו להצביע בפריימריז ב-22 במרץ.
בוודאי, קודם כל יש לנו פה הזדמנות מאוד חשובה לאנשים להצטרף עכשיו. הרבה אנשים שיושבים וקוראים בעיתון ומתעצבנים על מה שכתוב ומיואשים מהמפלגה ומהמדינה ומהכל, תחושות שהן מאוד מאוד מובנות ומשותפות להרבה בציבור שלנו, יש להם עכשיו הזדמנות לעשות מעשה, וזה להצטרף למרץ, לקבל זכות הצבעה ולקחת חלק בשינוי הזה, להצביע בבחירות האלה. זה דבר שנפתח היום ופתוח למשך חודש קדימה, והוא בעל משמעות אדירה ליכולת של אנשים להצטרף ולהוביל שינוי. אני מחויבת לשינוי הזה, אני בטוחה שזה מה שאנחנו צריכים לעשות, ואני בטוחה שנוביל את מרץ לבאמת 10 מנדטים. כן. ברשותך כמה עניינים אחרים היום. אתמול הייתה כאן במליאת הכנסת דרמה קטנה, כשהאופוזיציה גילתה של הקואליציה אין רוב והסירה את כל ההסתייגויות. את היית מעורבת במהלך הזה? בוודאי, אני הייתי מעורבת בזה יחד עם החברים באופוזיציה. אני חושבת שיש כמה אנשים שהתבלבלו לגבי מה התפקיד של אופוזיציה. התפקיד של אופוזיציה הוא לנסות בכל כוחה להתנגד להצעות שמביאה הממשלה ולהפיל אותם, בין אם זה באמצעות ההצבעה שלנו, שאם נחכה לרגע הצבעה מוסכם ונעשה את זה כמו ילדים טובים, אנחנו מן הסתם תמיד נפסיד, כי זה משמעותה של אופוזיציה, זה מיעוט אינהרנטי. אני חושבת שהניסיונות לתלות את זה בנרצח בטרור, וזו הזדמנות לשלוח גם תנחומים למשפחה, ולהצטער על כך שאנחנו עדיין בסבבים חוזרים ונשנים של אלימות. הניסיון לתלות, והייתי אומרת אפילו לנצל ניצול ציני את המצב הזה לתפקידה של אופוזיציה, בעיניי מעיד על זה שהקואליציה נמצאת במצב קצת לא יציב וקצת אולי אפילו היסטרי. בוודאי שיריב לוין ואלקין ואמסלם וכולם היו רוצים לדעת באיזה שעה הצבעה, להגיע, להביא את כולם, להצביע וללכת הביתה. אנחנו כאופוזיציה לא בשביל זה באנו. באנו בשביל להילחם ובאנו בשביל לעשות כל שביכולתנו כדי להפיל הצבעות, במיוחד כאלה שקשורות להישרדותה של הקואליציה ואין בהם איזושהי בשורה לטובת אזרחי ישראל. כן, אבל תמר, אני חייבת, סליחה, אני חייבת לעצור אותך רגע ולשאול אותך. בשבוע שעבר השר אריה דרעי הותקף מאוד כאן בכנסת על כך שהוא רק ברר אם חבר הכנסת יהודה גליק יוכל לבוא ולהצביע בעד החוק שהוא קידם בזמן שהוא יושב שבעה. והנה אתם עושים פחות או יותר את אותו הדבר. זאת אומרת, מסירים את כל ההסתייגויות, כשאתם יודעים שחברי כנסת מהימין נמצאים בלוויה של מישהו שנרצח בפיגוע טרור. אתם עושים את אותו הדבר בעצם. קודם כל, אנחנו ממש לא יודעים את זה ולא ידענו את זה. את יודעת, זה לא משהו שנעשה בכוונה לצורך זה. ניצול הזדמנויות זה דבר שקורה בכנסת. מסתכלים על לוח הנוכחות ורואים כמה נמצאים וכמה לא, ומנסים לעשות. לא יודעים איפה נמצאים אנשים. באותו זמן הייתה גם ברית בשס, שגם חלק משס היו שם, גם את זה לא ידעת. את יודעת, אנשים נמצאים, בטח לא ידענו שהלוויה מתקיימת באותה שעה, ולא שנמצאים בחברי כנסת. זה לא דבר שהוא הכרחי. לגבי מה שקרה בשבוע שעבר עם דרעי, תשמעי, העיקר הקצף שלנו יצא על הצביעות. מצד אחד תקפו אותנו שלא מסכימים להתכזז, כאילו שכיזוז זה איזשהו משהו שזה דין וחשבון שהאופוזיציה חייבת לתת לקואליציה, ומצד שני בעצמם מבררים ומנצלים ניצול ציני את השבעה, בדיוק כמו שעושים עכשיו עם הנרצח מפיגוע הטרור. אני חושבת שבהחלט חלק מהרוח החדשה שאני מנסה להוביל במרץ, רואים אותה עכשיו באופוזיציה כולה. זה דבר שבו כן לקואליציה, ואולי התרגלו שיש חיים מאוד קלים, ובטח יריב לוין ואלקין, ששניהם היו יושבי ראש קואליציות, וידעו לעשות את כל התרגילים ולא להתחשב בשום דבר. זה המשחק הפרלמנטרי, זה משחק פוליטי שזה לא מועדון חברים. אנחנו באנו להילחם על העמדות שלנו וגם להצליח ולנצח. וזה מה שנמשיך לעשות. כן. עוד שאלה בתור יושבת ראש הוועדה למאבק בנגעי הסמים והאלכוהול. יום שני בערב, את יושבת בכנסת ורואה את התחקיר של גיא פלג בחדשות 2 עם ההקלטות של יאיר נתניהו כשהוא שטוי. מעבר לעניין הפוליטי, השבוע היו לא מעט שאמרו שזה בילוי של צעירים, שזה קורה וזה קרה, ומה הצדקנות הזו, וצעירים הולכים למועדונים ושותים אלכוהול. מה את חושבת על זה? התרבות הזו קיימת וצריך רק להשגיח עליה, או שצריך לקעקע אותה? אני רוצה להגיד את זה בצורה הכי ברורה. אני לא מכירה צעירים שיושבים ומחלקים מיליארדים על חשבון הכסף הציבורי בעסקאות הון שלטון בין האבא הזה לאבא הזה. אני לא מכירה צעירים שבאופן נורמטיבי יוצאים ומנצלים נשים וקונים את שירותי המין שלהם, וככל שזה קורה זו תופעה פסולה שצריך לאסור אותה, ובטח להפסיק אותה ברמה המוסרית והערכית. זה לא העולם הצעירים שאני מכירה, ואני מכירה כמה צעירים, גם אני בעצמי
צעירה, ואולי הייתי גם יותר צעירה. זה לא דבר נורמטיבי, זה לא דבר שצריך לקבל אותו בסלחנות, על כל הרבדים שלו, החל מעסקאות ההון שלטון האלה, ועד ניצול וביזוי נשים, ולא בגלל שזה הוקלט. זה שזה הוקלט, זה רק מראה מה היה שם באופן אמיתי. אני חושבת שאין מישהו שראה את זה ולא הרגיש תחושות של בחילה וגועל נפש. אני חושבת שזה באופן סותר לחלוטין את מה שהציבור מצפה, לא רק מהמנהיגים ומהבנים של המנהיגים שלנו, אלא מעצמנו, בתור אזרחים ובתור בני אדם. ואני חושבת שתחושת הכבס הזו היא משותפת להרבה מאוד אזרחים מיום שהם שמעו את הקלטת. כן. חברת הכנסת תמר זנדברג, תודה רבה לך. תודה רבה, המשך יום נעים.